תפסנו מוצב ברמאללה. עיקר המשימה של המוצב היה מחסום שהפריד בין רמאללה לכפרים שנקראו המובלעות. הכפרים האלה היו צמודים לגדר המערכת, והגדר ליד אותם כפרים לא הייתה גמורה. אז המחסום היה אמור למנוע הברחה של פעילות חבלנית מרמאללה לכפרים. עכשיו, למחסום קראו מרקם חיים. אני לא יודע בדיוק מאיפה הביאו את השם הזה. אולי זה כי בתדריך לפני כל עלייה למחסום היו אומרים שהמטרה של המחסום למנוע מעבר של פעילות חבלנית תוך כדי לאפשר מרקם חיים תקין לפלסטינים. עכשיו, כל עלייה למחסום הייתה... היית עולה למחסום, היית חושב איך להעביר את השמונה שעות הבאות. לא היה שם אווירה של לתפוס מחבלים, לתפוס מבריחים. כאילו, בעיקרון היו הוראות לבדוק תעודות זהות של כל אחד, לבדוק אם התעודות זהות תקינות, אנשים חשודים לעלות לבדיקה. עכשיו, מה שבאמת קרה זה שלא בדקנו את כל האנשים. לא בדקנו אם לכל האנשים היו תעודות. לא בדקנו את כל המכוניות שעברו. כשהייתה עוברת מכונית במחסום, אם היינו בודקים אותה או לא, זה היה תלוי נטו בחשק של החיילים שהיו במחסום. היו חיילים שהיו מאוד, מאוד אהבו את הכוח הזה שנותנים להם. על הפלסטינים, וכל פעם שהם היו עולים למחסום, הם היו בבידוק, בעמדת בידוק, מספר שעות, לא מחליפים אותם, כאילו מבחינתם יישאר שם כל השמונה שעות. הם האדונים של עצמם והאדונים של הפלסטינים. וקרה הרבה פעמים שהתור במחסומים של הרכבים היה מגיע למצב שרכבים חיכו יותר מחצי שעה. אני לא יודע אם זה בטוח הגיע לשעה גם אתה ישר, אבל קרה הרבה פעמים שזה הגיע שהם חיכו הרבה זמן. ולפעמים אותו חייל גם היה מחליט על דעת עצמו, אם הוא היה רואה מרחוק את הרכב שבדיוק הגיע, שהוא קודם עקף במחסום, הוא היה לוקח לו את התעודות זהות, מניח אותם בצד, הוא אומר לו, לך תסתובב, תחכה עוד פעם במחסום, תקבל את התעודות זהות שלך. אתה עקפת, אתה עשית בלגן, אתה זה, אתה פה, אתה שם. ועכשיו החיילים, כאילו, זה לא ש... בדרך כלל לא נרתעו מהלחץ הזה שהיה למחסום, כאילו... אני זוכר שלפעמים היו מכוניות, כאילו, תמיד היו מנסים לעקוף כשיש לחץ. תמיד היו מכוניות, כאילו, באות, כאילו, ואז שני הנתיבים של הכביש, כאילו, חסומים וזה. אז חיילים היו מצלמים את זה. כאילו, מראים, כאילו זה מצחיק.